דמוקרטיה לא נראה. ליברמן, ליברמן, הומופוב וגם גזען. ביבי, ביבי, אל תדאג, עוד נראה אותך בצד. אתמול בצהריים נעצרו בדיוק כאן 13 מפגינות ומפגינים. פליליס שהחל את מחאה החברתית בשנה שעברה. כל מי שנגע בדפני אתמול כאילו נגע בכל אחת ואחד מאיתנו. ואנחנו כאן הערב לא רק כי חברי הכנסת של הימין מסיתים כנגדנו, לא רק כי חברי הכנסת של הימין גונבים לנו את המדינה. אנחנו כאן הערב כי יש מי שבעיר הזו לא רוצה שיהיו לנו זכויות דמוקרטיות. ולאיש הזה קוראים רון חולדאי. Peace!